והערב אנחנו מכבי קסטרו תל אביב מארחים את מכבי אבישי קריית מוצקי במחזור החמישי בליגת ווינר בכדוריד. ונעבור להצגת השחקנים. הקבוצה האורחת מכבי אבישי קריית מוצקי, הקפטן מספר 88 אלון כהן, 7 אריה אוחיון, 9 דורמן יאיר, 11 בר גצל, 12 מור עמי, 15 סרגי נוסקו, 16 רן קוטרמן, 18 סגיל ליך, 20 מנביץ' ננד, 21 אופק טורג'רמן, 34 ליאב משה, 55 אלמוג איבגי ומספר 85 אלכס בוסיץ'. מאמן הקבוצה מילן סטניץ', המנהל אליאל אסף והפיזיותרפיסט אמיר מנור. ועכשיו, קבלו אותם, הקבוצה שלנו, מכבי קסטרו תל אביב, מספר 21, הקפטן וקפטן, עומר דבדה, מספר 3, אמיר זייפר, 4, צח מלול, 7, סבן, נובק פוסקוביץ', 8, עידו טרואל, 9, דן נתן, 11, סבא, את המשחק הערב השפטו מתן בן סימון ואריק רואימי, במזכירות אלון פישר והמשקיף שלמה כהן. שחקנים ושופטים, ההצגה שלכם, וצהוב עולה ומכבי. Yeah.
ארבע זרות. Três, garoto.
שבע, גרף, וגול. 77, זה רק בגול. Thank you.
34 זרק. Thank you.
16 זרק. זרק וגול. שמונה זרק וגול. החלפת שורים לתל אביב. 85 זורק. זרוק ימינה, זרוק ימינה. 85 זרק וגול. שבע זרק וגול. 85 זרק וגול. 7 זרק וגול. 85 זרק. 7 זרק. 7 זרק וגול. 20 זרק וגול. 11 זרק וגול. 11.
7 למכבי תל אביב. ארבעים וארבע זר. עשרים זר. עשרים זר. תשע זר. קודם 20 זר. עשרים ושבע זר. Thank you.
שינצ'נקו. 27, זרק וגול. Yeah.
שלושה זרועות וגול. זרק, סליחה. 19 זרק וגול.